‫הדרך בכל אורך להתחזק באמונה, ‫והעיקר הפיקון והעיקר הגולה שלנו, ‫בידידי נגד. ‫העיקר האמונה, ‫והבן הקודש מדבר אבא מזה, ‫וגם מדבר אבא משמחה. אבני ואבנושי נרחשתם אצלנו עם האוהבים אצלנו שנשכה בשמחה. מה זה שמחה? לשמוח בעצמני שגם אני כמו שאני אשר נזרוך הוא אצלתי שחפש ברוכם לחזור בעצור להגליש נולה הגרביים יוצא דקים ומלך כמו אם ראש הולכים ומחפשו איזה דבר מלך מחפש איך הולכים לתיקון, לגולה איך הולכים אני רק מאור. איק בשם באמונה ואמיני בשם השירה לשם גיבור שירו ביום אשברך ושיר גם אנחנו צריכים לעזור לעצמנו. לחפש דרכים איך לחיות, לא למות, זה מיטה עם שוכבים ובאיזה מקרים. במיטה צריכים אנחנו בבקר אמונה, מילה אחת, לא הרבה דברים. קר אמונה. זה לא דבר שיכולים להרבה. זה דבר רוחני, רוחני. אמונה. זה כולי בבד.
צריך להתחזק מילואית, לזכות באמונה, אמונה, בלי אמונה אין שמחה, אין חיות. עוד אנחנו צריכים להתחזק ולחבד אמונה, אמונה בעם הצדיק ובעם גם בנו. כמו שאני שאני לא חושב שאני לא הבאתי, לא חושב שאני אתגבר, יגיבו ואתגבר להיות בשמחה. לא להיות שאני לא מכיר. כן. קבי מי בית סטריה פיתן קצת ביום נאיזי כאלה בית סטריח את קבי מי הבית סטריה ביום ולעמי פיתם חסות כמה עשר הרגעים ושהבית סטריה במים חמים אין אז אין קור אחוק כן אמונה שאין דבר קל שתוכיחים לעמור ולחפש שאין רק אמר שיגיע בטוב, בעוזר בטוב בעוזר בשני דבר שני, אני לא יודע איזה שם לתת לו, אבל ישראל. נפתלי. נפתלי? כן. ברוך השם. גם כל מיני בין הקודשים, המוסים גדולים לגדול יותר. אבל גם בקרוב. בבקשה, תודה רבה רבי ישראל. מה אפשר לי? רבי ישראל. נו. הצנדק בשביל הבן, בבקשה. אני אבוא עד הבית אם אתם רוצים, אתם לא צריכים לזוז. אני אבוא עד הבית עם המועד. רק אתם מחזיקים אותו קצת. בבקשה. זה לא יציב על שולחן, זה לא יציב פה.
יש להם שריפה גדולה באמריקה, באמריקה. יש להם שריפה גדולה. שריפה? כן, כבר יותר מ-1,000 בתים נשרפו. לוס אנג'לס. זה לא מוצאים להצטלט, יש כל מיני תורות להם. זה לא, אז תחת גדול. אה? פה ביד שמאל אין זויבות. אבל כזה אין לו כלום. כזה, אני אשלם על זה? לא, לא, לא. אני נותן להם לישון. שלא יום אצלו את האחוז. נו, נלך. נלך לאר של זכור. שמה אין זויבות. אין איזו אחרת. אז נולך את זה זויבות. אני רואה שבי שעונה שלך. אין לי מקום. אני הייתי עם לך כמה שאת רואה את זה. היה גם כן שריפות. גם כן שריפות.
אין לי יש גם פה, גם פה שריפות. צריכים לברוח. צריכים לברוח. לארץ ישראל. לארץ ישראל, לא נזמין. אין, רק מוש היום. אולי יבוא שוואיבר. זה חוץ, אז לא נמצא לחדר שוואיבר, זה לחוץ. אשתי שואלת איפה אנחנו צריכים להיות. כל מקום, אז איזה זמן. ירושלים יותר טובה. האורחים, האורחים,
כן. יש סיכר נער שלוש ואיבה. כן. בלתי שמו נקרא כי עצמה, בלתי שמו עזור הראשון, אין סיכר נער. כן. כן, כן. אני לא שומעים בך כמה שקורא את זה. לא, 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 לא. שוב, זה לא שוב. רק בשבוע התורה והמצוות ולהבין בתורה ובמצוות. אז איזה חדש. ואם לא, יש לי דבר. יכול להיות מי יוכל לך לבוא. הפדרולוגיה של שמורם, אם נשמרו עם מוסרות ועזרות, אבל אין זה דבר. ואם לא, יש לי כאן הר של צבאיבה. כן, זה ממש לא זוהר. לא זוהר זה כאילו בשבור. שאולי, אפשר שיש קשר בין הילדה שנסחפה והדיבורים של היום. בלי פחד. אמן. בלי פחד. אם לא, כדי כאן כמה שאני רואה ש... לא יעזור. יש לי כמה, של סליפה. הילדים, פנים, עם הכובעים, סיום לימוד. הילדים כובעים אשר פעם למד אוזון שבילו שם. הכוחות של האדם, כן. הוא מתגבר מחודש לחודש, משמונה לשמונה, יותר גדול, יותר גדול. יכולים ללמוד איתם, יכולים ללמוד איתם. צריך להיות השגחה, שמירה, ואיתנו לאייב בבים דרכי דרכי התשובה, דרכי הסניות, דרכי ללמד איתנו עוזיים, ילדים יקרים, יש עיניהם דורות כאלה, דורות קדושים, שטבע ואמונה.
ילד של שבע או שמונים או עשרה שנים יכולים לדבר איתו ולהבין להם שהעיקר החיים הוא התורה והעיקר היא לחזור ולקיים התורה והמצוות. כן. לא, אז הגויים, כמו חמורים, שמדמדמים איתם. לא יודע, רוח על טרם, לא יודע כלום, כמו חמורים. אבל אנחנו בני אדם, בני אדם, בני ישראל, כבריסים, יכולים להעיר בהם דרכי התורה והצביעות, שיהיה בהם כוחות ללמוד תורה ולקיים. כן, שיהיו לא לשמוע, ילמדו יחד עם הגויים. צריכים ללמוד על ילד, הילד קטן, שצריכים לשמור על חיפה והנתיבה, כן, וכל מה שיהיה יותר גדול. יו אנחנו צריכים לחנך הילדים לקטנו שם לפי המורך שלו, לפי הכלים שלו, ללמוד איתו בערכי התורה, בערכי הצניעות. כן. ושידע התורה, ושידע התנ"ך, התנ"ך, התורה, שידע ויאמין והתנ"ך והתורה. אם לא, אז הם חברים, תמימים חברים, לא בני אדם. אם לא זה, אז אנחנו צריכים לשים לב לאיוב ולחנך הילדים והילדות. ודרכי הצניעות היא התורה, לא כמו הגויים, הם באים בבית ספר רק לדבר יפה, בלי טוב, בלי טוב. אנחנו בני ישראל, עם קדוש, אנחנו צריכים ללמוד לילדים דרכי אבל רק האמץ, רק הצניעות, רק הקדישה, כן? וידעו את התורה, התנ"ך והתורה, והגמרא, והמדרש, ושילמדו וידעו. התרגלו ללמוד ולהבין, הוא יהיה בטוח. אמר שלא יש לו מורך ואין לו, ולא שמים לב שהתחנכו בתורה ובירושלים. אם זה יהיה גבולה
הילדים ילדים טובים קדושים. צריכים להגיד את הילדים שיאמרו תעולה, תפילין, תפילות, ויבינו וידעו מה זה יהודי, שאם תורה ויקיים התורה, ויאמרו בתורה. נתקנים בנו, איזה הילדים שלנו, שהיו אולם, אולם, אולם קדוש, וטוב, ירושלים. אבל ככה, הם לא יודעים מנתור, לא יודעים כאילו מה ש... כמו הגויים. רק ללמוד לדבר מחשיפו. כאילו... בלי להישמע, בלי חיוש, בלי... יבוא... זמן שכולנו ידעו את התורה ויאמינו בתורה ויקדמו תורה. חינוך לחנך הילדים בדרכי התורה, שידעו ושילמדו, שיהיו בטוחים והגויים יקבלו חמורם. כן. כולם יראו שהם חברים ואנחנו בני אדם. יש לנו תורה כזו. דברים פלאים כאלה ששנינו חושבים לנו בכל דור ודור. ולא שמענו את התורה שהשבחה בנו מכל חובנים. ואימת עמדנו את תורתו. ברוך הדבר השם, בריטי מטורה. הילדים צריכים לדבר איתם בזמן שידע לדבר, וצריכים לחנך אותם בדרכי התורה, בדרכי... שמיעו את התורה, אמינו לתורה, כן, לא כמו הגויים, שבן במרק בשביל לכתוב ובלדבר, ובלי שם נשאבר ובלי שם חיות. אנחנו עם קודש, עם קודש, שכמרני לחנך הילדים לדרכי התורה, כן. אמונה והאמת, לא כמו הגויים, חמורים. אנחנו צריכים שיהיה הילדים שלנו פרושים מדרכי הגויים. יהיו שאנחנו... עם אחד בו היום,
שאנחנו מאמינים בתורה, במצוות. כן? אנחנו יהודים, אנחנו לתורה אחד, אנחנו צריכים להכניס בנו לדברנו התורה, כל מה וכל סיפור של התורה וכל חייתנו בלי, כן, וכמו הגורם. הם לומדים לא לשם שמיים, אלא רק שיידעו לדבר, ידעו, כן, תמסוד, התאבות, להגיב, מתחמד ומתגבר, כן, לא, אנחנו צריכים ללמד אותם. רק יתור, הקדושה, והאמת, והאמונה. ואי כמו איך מרון. אנחנו צריכים גם כן ללמוד, לא לבטל אפילו רגע אחד, ללמוד, רק ללמוד ולתומד. ולחנך עצמו שידע התורה, האמונה, האמת, האמונה, לא כמו הגויים. הם לא בני אודם, הם חמורים, בני אודם רק אנחנו המצוות, עם התורה. או חינוך לחנך הילדים שישנו בזמן, לקום בזמן, וילכו לבית הכנסת, לשמוע אפילו בזמן שהוא לא מבין, לשמוע תפילה של, של, של יהודים שמתפללים לשם זבור, כן, שיתרגדו וידעו יש השם, יש עצור. אם לא, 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 כן, הילדים בקירו מהרבה, אם לא זה החיות האמת, והאמונה, והאהבה, חדשים, לא, כן, כמו הגורם. הוא קם, הוא אוכל בלי ברכה, הוא לא יודע כלום, הוא לא... בואי! הוא לא יודע דרך אמונה והברכה, לא... חמור, חמור, רק זה השמדים ולמדם אותם לדבר. אבל לא דבר, לא שווה כלום. הדיבור שלנו, דיבור התורה, בלומדים, זה החיוב שלנו, זה כל החיים שלנו. אם לא, אז כמו גויים, אין להם אמונה, אין להם בינה, אין להם חוכמה, כותבים. כמו חיות, כמו חברות. אנחנו צריכים לחנך אנחנו, זרינו, לחנך בדרכי התורה.
סלם. זה כולו חלך האחים שלנו, חיים שלנו, הלב שלנו. ציל מחנך עצמנו וידברנו בדרכי התורה, כי אמונה ויאמת, לא כמו הגויים, שקר, הם שקר, הם לא יודעים כלום, אבל כמו חמרון, מי חמרון כואב? שאולי כמו שני רגעים. הילדים שלנו לומדים, ילדים כאלה שלא יודעים כלום מן התורה, מן האמונה, מן החבר'ה, אז אין, כמו חמרון, מי חמרון? הילדים שלנו, אבל אין חמרון, אין להם דרכי התורה והאמונה והאמת, כן. שימדו וידעו מה שיש לנו, התורה הקדושה והאמונה והאמת. גם כן, כמו הגויים. לא יודעים מאמונה, לא יודעים התורה, לא יודעים כלום, לא יודעים, לא, לא יודעים. אבל אנחנו עם אחד בורר, עם הקודוש, יש בסביל הקודוש, גושה, וצריכים לגמור, לקיים, אמרתי התורה, בלי שנפשני על זה. גם לרעיני ידעו דרכי התורה והאמונה והאמת. לא, אנחנו כמו הים, כמו החמרון, כמו הים. אין להם שום חיות, אין להם שום אמונה, אין להם תיאום. חבל הבחיים שלו, אבל אין גויים, אין לו קבילות שלו, אין גויים. אבל אנחנו צריכים להיות פרושים מהם. ולא חבר שלנו. כל הגויים כאילו אין להם שם שכל, שם חוכמה, שם אמונה, כמו חמורים. לא יודע. אבל אנחנו אמחו בני רוסכו, בני אבוון. ישראל, יעקב, שירשנו מהם לדרך הרמס, התורה והמצוות, כן. אבל החובים שיעשו מדרכי התורה הם מחריבים את הילדים שלנו. אבל יעבור הזמן, עניין, אז לא כמו שעכשיו. שנדע מקדושת החיים שלנו, מקדושת התורה שלנו,
לזה אנחנו ריקום. כמו הגויים, שלא לומדים בתורה ושלא מאמינים בתורה ושלא... אין להם אמונה, אין להם כלום, אין להם חיסון חיות. עם השם, עם התורה, חיסון במצווה בגלל, ובלמוד, תורה, קיים, התורה, ויד מצוות.